אתה מגיע לקיבוץ אולי? כן. תודה. אוי, תודה רבה, אני מחכה כל כך הרבה זמן, לא עוצרים לי. את מנהל קיבוץ? לא, הורים שלי עזבו לפני 20 שנה. אני באתי לנסות קצת קיבוץ. וואלה, למה ההורים שלך עזבו? אני לא יודעת, אני חושבת היה להם קשה, לא היה להם סבבה. אבל אני רוצה לעשות עלייה. אני מרגישה זה בית שלי פה. וואלה, ברוכה הבאה, Welcome to Israel! אבל למה ההורים שלך עזבו אמריקה? למה את עוזבת את אמריקה? הלאה שם, מקדונלדס, ג'קסוני, מה רע? אני פשוט מרגישה זה בית שלי פה, אני אוהבת ישראל. זה בית שלך זה? את יודעת מי גר פה לפני? זה סבא וסבתא שלי גרו פה לפני 70 שנה. אתה גם מקיבוץ? לא כפרה, אני עובד מן הקיבוץ, אני עובד במטבח. אתה וולנטיר? לא, אני עובד, יעני שוטף כלים, מתי אתם אוכלים, אני שוטף הכלים. אתה אוהב לעבוד בקיבוץ? אוהב, אבל יום אחרון שלי היום. למה רבתי עם בעל בית, למה הוא צועק עליי כל היום. מה אני אגיד לך? אני כל היום אומר, אתה מסתכל על בחורות יהודיות. מה? אני אוהב בחורות יהודיות. אני אהבה שלי בחורות יהודיות, נשים יפות. אוקיי, אתה אוהב ישראליות. כן, ישראליות, אני אוהב אותה. אתה יכול לצאת לי פה, אני צריכה ללכת, זה כבר קרוב, זה אוקיי? לא כפרה, בואי נעצור, נעשן סיגריה, 5 דקות, נחזיר אותך לחדר. לא, אני באמת צריכה ללכת, יש לי הרבה סיגרים לעשות. לא. בואי, 5 דקות, נשב, נעשן סיגריה, יש לי פה דיסק, מה אתם אוהבים, בינק פלויד, נעשן סיגריה. אני באמת צריכה ללכת, אני צריכה לעצור לי פה. לא, חכי דקה. וואלה, תקשיבי, כל זמן את עם סמי, הכל בסדר. עכשיו הוא סקוט. מאמי, אמאמי, תפתחי את הרגליים לשבעה מדוקאים, שבעה פלסטינאים. מאמי, אמאמי, תפתחי את הרגליים לשבעה מדוקאים, שבעה פלסטינאים.